ינסו לשלוח את קהל האוהדים שלהם עם טעם טוב לקראת העונה שעומדת לצאת לדרך. הנה זה קורה, מכבי תל אביב בצהוב תתקוף את השער של דני עמוס שנמצא בשמאל המרכז שלכם. כאמור, שיבוץ אחד מפתיע בהרכב של מכבי תל אביב. עכשיו נגע בכדור מספר 24 ניקולה מיטרוביץ', רוצה לראות את כל השחקנים, אמר פאקו, כך דיווחה שירלי. ועכשיו מיד נתעמק בעניינים הללו, אבל בואו נראה את רדי, שולח כדור ארוך קדימה לעברו של עדן בן בסט, עם ההגבהה ישירות לידיים של עמוס. אנחנו יכולים לראות כבר מהתחלה את בן חיים מצד שמאל, זה הצד האהוב עליו יותר, שהוא יכול לחדור פה מצד שמאל עם רגל ימין ולהגיע גם למצבי ביתה. רואים את בן בסט על האגף הימני, רואים את פריצה באמצע של זהבי מאחוריו, כפי שציינו את זה בתחילת המשחק. בסך הכל הרכב מאוד מאוד התקפי של מכבי. בינתיים שריקה לעבירה ראשונה במשחק הזה נגד שובל גוזלן שמפיל את יואב זיו. והפועל תרצה בוודאי לשמור על דקות הפתיחה, לא לספוג, להשקיט את מכבי תל אביב ברגעי הפתיחה עם ההתלהבות הזאת שהיא פתחה את המשחק. תרצה להרגיע את מכבי, להחזיק קצת את הכדור, לסגור קצת יותר בהגנה, להיכנס למשחק לאט לאט. ובניגוד לשנים האחרונות שהיינו עדים בהם לדרבים שוויוניים במידה זו אחרת, להוציא חריגות פה ושם, כאן לקראת העונה שעומדת לצאת לדרך, יחסי הכוחות כמעט ברורים עם דומיננטיות של מכבי תל אביב, אבל במשחקי דרבי היצרים והרגשות מצליחים לפעמים לצמצם פערים איכותיים. זה היעד של הפועל תל אביב בערב הזה, היא יודעת שמכבי תל אביב על פניו עדיפה עליה, מנוסה ממנה, אבל כל יכול להיות. מספר 4 של הפועל תל אביב, יורגן קולין ההולנדי בן ה-33, עד לפני 7 שנים עוד שיחק באמסטרדם ארנה במדי אייקס אמסטרדם ונחשב להבטחה. אז הקריירה שלו הלכה ודעכה בעונה שעברה, היה שייך להפועל תל אביב וחצי עונה ישב ביציע כשחקן מוקפא. העונה הזאת של היעדר משאבים ושחקנים, הוא פותח את העונה כבלם לצידו במרכז ההגנה, הרמוני איקנדה הניגרי, הוא כבר שיחק בישראל בעבר בית ירושלים ובאשקלון, וגם הוא הייתה, היה לו, אתה יודע, יש לו ברזומה שם של מועדון ענק, כמו שלקולין יש את אייקס. איקנדה היה שייך פעם למילאן, אבל זה היה לפני הרבה מאוד זמן. ומאז הוא עבר... עבר כמה תחנות בחייו. עבר הרבה מאוד תחנות בדרך. בהחלט. כדור החוץ הזה מגיע לפריצה. מהרגליים של השוודי. יוצא החוצה. אני לא נכנס כרגע לנושא המקצועי, כי אם מיטרוביץ' כן מתאים או לא מתאים למכבי, אני חושב שכל ההתנהלות איתו הייתה לא נכונה, כי בסך הכל הוא התאמן בצד, הוא לא היה בכלל מועמד להישאר בקבוצה, פתאום הוא חזרה להרכב. זה קצת תמוה שמועדון בסדר גודל כמו מכבי תל אביב מתנהג ככה עם שחקן. אני באופן אישי, אתה שואל אותי, טוב עשתה מכבי שהשאירה אותו. Okay. אני מאוד מחזיק ממיטרוביץ', אבל ביחד עם זה אני מאוד מוזב שדור פרץ לא נמצא פה, כי דור פרץ היה השחקן הטוב ביותר של מכבי בשני המשחקי הגביע טוטו, הוא לא נמצא היום אפילו על הספסל. ומה ששמעתי שהחזירו אותו חזרה לנוער בוגר במכבי תל אביב. כן, וזהו, מיטרוביץ' כאמור הגיע בעונה שעברה, פאולו סוזה הביא אותו אצל אוסקר, כמו שאתה אומר, לא מצא את מקומו, והיום למעשה משמש כאן על תקן של נבחן עבור המאמן החדש. עם סגירה טובה שם של איקנדה, ועכשיו הפועל תל אביב תנסה לצאת אל ההתקפה הראשונה שלה עם שון מלכה. נמצאת ליאור לוי, המגן הימני של הפועל תל אביב, הגיע לקבוצה מקריית שמונה. והוא ורמוט, שני שחקנים סוגרים אותו, ורמוט מאבד, ועכשיו זה אורן זהבי, אבל מי שסוגר אותו שם הוא מספר 3 של הפועל תל אביב, זר שנבחן בעמדת המגן השמאלי, מיד נרחיב עליו. בואו נראה קודם את זגורי, הוא חכם עם המסירה, כי גוזלן היה בנבדל, אבל גם עכשיו גוזלן בנבדל, אבל עוד קודם הוא היה חכם מאוד שהוא לא נתן לו את הכדור, למה הוא נותן לו את הכדור, היה בטוח נבדל, עכשיו אני לא בטוח, צריך לראות את זה.
הכוון הרים את הדגל, אבל עוד קודם הייתה שריקה לעבירה על גוזלן, וזה יהיה כדור חופשי לזכות הפועל תל אביב. כן, יש שם מבדל קטן של זגורי, של גוזלן, אבל עוד קודם קרלוס מפיל את זגורי על הדשא. כדור חופשי לזכות הפועל תל אביב. שי אבוטבול, האם ילך על הגבהה וניסיון למצוא את אחד משלושת חבריו שנמצאים שם באזור הרחבה? הפועל תל אביב לא שולחת הרבה כלים קדימה. הכדור של אבוטבול מורחק מקנדה. מחצי מגרש. אפשר לקרוא לזה איום על השער? איום. הוא מאיים על עצמו שהוא לא יהיה בפועל תל אביב כמו שהוא נראה. הפועל תל אביב והחתימה, כרגע יש לה גם את בן ואבא, גם את פלח, שכנראה אני מבין שהערב או מחר הוא עובר סופית. הסתדרו עם דגני, דגני כנראה ויתר על כמה גלירות, רצה לבטל כבר מזמן על כמה, על 10% האלה של הצחר שלו, ולעבור למכבי, מכבי כל כך מעוניינת בו. מכבי חיפה. מכבי חיפה. עם עבירה של רדי על ורמוט, כדור של הפועל תל אביב. וכאמור, בעמדת המגן השמאלי, הפועל תל אביב בוחנת היום את פרנסיס בנג'מין, בן 21 מניגריה. הוא למעשה השינוי היחידי מהמשחק במכבי נתניה. יתר הקבוצה כולם שיחקו גם נגד מכבי נתניה. באמת. ליאור לוי עם כדור קצת בעייתי, שעכשיו מגיע לערן זהבי, מנסה למצוא את פריצה, קולין סוגר אותו היטב. מיטרוביץ' מחזיר את זה לאחור לקרלוס, ששוגה, ועכשיו קוזלן ינסה להגיע לכדור. האם הייתה שם עבירה של קרלוס על שובל גוזלן? חסם. הייתה חסימה, לא יודע אם חוקית או לא חוקית, צריך לראות את זה עוד פעם, אבל הייתה חסימה ברורה. לירן ליאני היה קרוב והורה להמשיך. עכשיו מכבי תל אביב מן העבר השני, מיטרוביץ', זגורי סוגר אותו היטב, אך מאבד את הכדור. יש לנו קצב טוב בפתיחת המשחק, כדור עובר מצד לצד, יש הרבה מתח באוויר, הקהל דוחף את שתי הקבוצות, בסך הכל זה נראה בסדר. בן חיים, ליאור לוי איתו, עוד שם קטנה מאחור. שוב טל בן חיים עם הכדור, די מפלס לעצמו את הדרך, מוצא שם את פריצה בתוך הרחבה, עם מסירת הרוחב, עדן בן בסט, החוצה, שחקני מכבי תל אביב, טוענים, הייתה כאן נגיעת יד של מי משחקני הפועל, ליאני אומר קרן, גם הכוון שהיה אמור לראות את זה, אומר קרן, בואו נראה, אם יש ממש בטענות. קשה לראות, זה היה מהלך מהיר מאוד, אני לא ראיתי פנדל. רדי מקפיץ את כדור הקרן, מגיחת המשך של קרלוס, עד עדן בן בסט, כדור יורד לאחור למיטרוביץ', עם ההגבה, פריצה מתרומם, הגנת הפועל מרחיקה, עד רדי שהולך הביתה מרחוק. זה רדי, שהוא מתחיל ככה לחפש להבקיע את השערים, אז זה כדורים הולכים מעל השער. פאקו עם תובנות ראשונות אל המחברת. עכשיו תיאורטיקן מרשים וידען רחב מאוד של המשחק, אבל הניסיון שלו כמאמן סוליסט עדיין דל, בסך הכל אימן קבוצה אחת, וזה היה במקסיקו, בעונה שעברה, בליגה השנייה במקסיקו. באמת? מכבי תל אביב היא משרתו השנייה כמאמן ראשי. אבל בואו לא נשפוט אותו לפי הדברים האלה. בואו נראה מה הוא יעשה, בהתאם למה שהוא יעשה במכבי תל אביב, נשפוט אותו. אי אפשר לשפוט אותו לפני שהוא באמת אימן, בוודאי. די מה הניסיון שם של מכבי תל אביב נבלם. רדי לזהבי, יואב סיף מרחוק. נוצר ללא קושי אצל ליאור לוי. זגורי. עכשיו ורמוט. אתה
ככה צריכה הפועל לשחק, להניע את הכדור בשקט, לא צריך כדורים ארוכים, הם לא יכולים בפיזיות להתמודד עם מכבי. פיצה מבצע את העבירה. אנחנו סוגרים כאן את 10 הדקות הראשונות. הפועל, כמו שאמרתי, צריכה להרגיע את מכבי קצת, אז את הכדור, לא לאבד כל כדור שני. מכבי תל אביב מפעילה לחץ על, על הפועל? לא, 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 אם יסחקו ככה בשקט, יוציאו את העוקץ מהמשחק של מכבי קצת, להרגיע אותם. זגורי לוורמוט, מצליח להשתחרר שם יפה, וורמוט יכול לייצר לעצמו אולי מצב בעיטה. עלתה שם עבירה על וורמוט, אומר לירן ליאני, וזה יהיה כדור חופשי, מטווח מעניין מאוד עבור הפועל תל אביב. קריצה מרשימה של וורמוט. וכאן הקטנה של רדי, שווה כדור חופשי להפועל. אי אפשר שכל החלטה של ליאני, שחקני מכבי, יתנפלו עליו. ליאני חייב לעשות סדר עם הדברים האלה. תוציא את הצהוב, מתנפלים עליך, לא מקבלים החלטה שלך. תוציא את הצהוב, תרגיע אותם. תראה, כל שריקה לא מקובלת את שחקני מכבי. זה לא יכול להיות דבר כזה. לוקאס, סשה, ליד הכדור, גם שי אבוטבול שם. יש לי את זה לשי אבוטבול. גם לוקאס קבע שכמה שערים כאלה מהטווחים הללו. שני בועטים טובים. ניגש. סשה אל הכדור, נבלם בחומה, קולין עם ניסיון נוסף, לוי עודף. גוזלן שם, גוזלן היה בנבדל. איזה ביתה, איזה ביתה של קולין. יורגן קולין, לא ראינו את זה, לא ראינו דבר כזה ממנו, כל שהותו בישראל. יא חביבי, איזו ביתה. הוא המשיך את הביתה, תראה גם ברק פה, מגיב נכון, מצוין. יופי של פעולה, הכדור הלך לשער, אם הוא לא... ברק לוי, ירידה מציינת אל הדשא. מונע כאן את ה-1-0 של הפועל תל אביב, אולי האיום המשמעותי ביותר שראינו עד עכשיו, ביתה מטווח רחוק מאוד של קולין, אבל ביתה מצוינת. רדי. לא, לא, לא. אבל בן חיים בנבדל. גם אם לא, שירי ברדיאן ליד הספסל של פאקו. קודם כל אני אעדכן אתכם מקצועית שממש בשניות האחרונות מבקש פאקו מעדן בן בסד וטל בן חיים להחליף צדדים. הוא רוצה לבחון את השחקנים שלו במספר עמדות, וזה אחד הדברים שהוא מנסה לראות. מעבר לזה הוא רוצה יותר לחץ על הכדור. זה בצד המקצועי, אבל בצד הככה מנהלתי שמסביב, מי שמקבל שדרוג במעמד שלו הוא מאמן הכושר חואן טוריחו, אחד החברים של פאקו, וגם זה שהמליץ לו בסופו של דבר לבוא לישראל, אמר לו אין לך ממה לחשוש, המשפחה שלי נמצאת כאן כבר חודש. אגב, אתם יכולים לראות את פאקו מסתובב לספסל שלו ומסביר לכל השחקנים מה בדיוק צריך לעשות, סטייל לוף הקדוש זיכרונו לברכה. מעניין. לפחות ממה שאני זוכרת. כן, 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 היה כזה לגמרי, זה היה הרצאה מקצועית מלווה במופע סטנדאפ משובח. נכון. אני לא יודע איך הוא שומור של פאקו, שירלי. נראה לי שקצת פחות לפי כמה שעות שיש לי. אמרתי לכם, מקבל שדרוג במעמדו חואן טוריחו, שני העוזרים האחרים של פאקו נדחקים קצת הצידה. אני מניחה שככל שיעבור הזמן הם יתפסו מקום קצת שונה במערך הזה של הצוות. תודה רבה. כמובן המאמנים על קר הדשא, מצד אחד פאקו שעסקנו בו רבות, מן העבר השני אסי דום, גם לו כאמור דרבי ראשון כמאמן הפועל תל אביב, שיחק בלא מעט דרבים כשחקן כמובן, אבל אסי דום גם הוא עם אתגר מעניין, עם עבודה אמיתית ראשונה שלו כמאמן להוציא תקופה קצרה בכפר סבא. הפועל תל אביב הזנה את המשחק לחלוטין, אני חושב שמכבי נרגעה קצת מהפתיחה הסוחפת שלה, אנחנו רואים עכשיו אפילו רגעים טובים יותר של הפועל במשחק, היא נכנסה למשחק, מכבי הפסיקה להתלהב כל כך והכל נראה שקול מאוד. כך נראית רבע השעה הראשונה עד כה בבלומפילד, עכשיו שי אבוטבול.
עם הכדור ימינה לליאור לוי, שעובר שם טוב מאוד את יואב זיף. ליאור לוי עם ההגבהה, כדור חזק מדי, זגורי ינסה להגיע, זגורי לא מגיע. זה הבעיה של כל המגינים, 90% מהמגינים בכדורגל הישראלי. הם כבר מגיעים להתקפה, תשחררו את הכדור האחרון בצורה מדויקת, או יוצאים הכדורים החוצה, או חזק מדי, אבל מעט מאוד שחקנים תוך כדי ריצה יכולים להרים את הראש ולתת כדור עם כתובת ולגמור את זה עם ביתה לשער. זה לא קורה וחבל. איזו טעות של ברק לוי, למזלו גוזלן לא מגיע, אבל עכשיו זהו סשה. כדור אצל שון מלכה, עוברת יואב זיף בקלות, מלכה עם הביתה ישירות לידיים של ברק לוי. זה מה שאמרנו, הפועל תל אביב טובה יותר בדקות האלה, ואתה רואה שהמשחק לא רק שהתאזן, הפועל טובה יותר. יואב זיף פעם שנייה כששחקני התקפה של הפועל תל אביב מצליחים לעבור אותו. מלכה עם עבודה יפה עד הביתה שהולכת ישר לידיים של ברק לוי. שון מלכה נחשב לאחד הוותיקים בשחקני הפועל תל אביב, שחקן של קבע בהרכב נכון לעכשיו. ליאני נותן שם את היתרון אחרי העבירה לבנג'מין. שוב ליאור לוי ינסה להוציא את האדומים קדימה. מלכה, אבוטבול ינסה לשלוח עכשיו את גוזלן, ייני סוגר אותו. יואב זיף לא מדייק. אתם מוזמנים להתחיל ולבחור את איש המשחק שלכם. שלחו את המילה שחקן ואת שמו של המצטיין למספר המופיע על המרקע. אחד מכם יזכה בפרסים מתנת. Quantum, a new fragrance for men by titanium. אז כמה באמת עולה לעשות ביטוח רכב? וובי, משווים וקונים ביטוח. תגיד, זה טורנדו מצ'וכלל יותר מרונלדו? ברור, זה טורנדו. טורנדו, מזגן איכותי לחיים. עכשיו במקרה הזה זיו עשה טעות, במקום לקחת את הכדור מהקו, ללכת איתו לאמצע, ליצור לעצמו עוד אפשרות מסירה, הוא מסר את הכדור החוצה וחבל שהוא עשה את הטעות הזאת. דני עמוס יוצא עם הרגל, מצליח להקדים שם את זהבי. מכבי לא מדויקת, מכבי מאבד הרבה כדורים שאסור לה לאבד ברמה הזאת. גם סשה, גם אבוטבול לוקחים יפה את מרכז המגרש האחורי. עוברים שלושת הקשרים הקדמיים, גם שון מלכה, גם גילי ורמוט. רגע, פריצה עכשיו ינסה למצוא את זהבי, שנסגר שם היטב. עמוס עם הרגל, מוציא את הכדור החוצה. וגם זגורי עושים עזרה מצוינת לאמצע המגרש. ואתה רואה את גוזלן, חלוץ בודד, אבל יש הצטרפות טובה. בדיוק כמו שהם שיחקו ככה נגד מכבי נתניה גם, בדיוק באותו מערך הם שיחקו. של חלוץ אחד מטרה גוזלן, שלושה קשרים קדמיים, שני קשרים אחורים, ארבעה שחקנים בקו מאחורי. קרלוס, עם הכדור ימינה, בן חיים, מוצא עכשיו את רדי, בן חיים מקבל בחזרה, פריצה במרכז. כדור, בידיים של עמוס שממהר. למצוא את ורמוט. בנג'מין נעצר אצל יובל שפונגין. אתה לא רואה בדקות של הפתיחה, אתה לא רואה פערים משמעותיים. ראינו דומיננטיות צהובה בדקות הראשונות, ולחץ וזהו, וזה נעלם. אתה לא רואה פה את הפערים של התקציב במגרש. כרגע לא. אתה לא רואה קבוצה של 80 או 100 מיליון לעומת קבוצה עם 13-12 מיליון. אתה רואה שהפועל תל אביב, אתה יכול מעכשיו... הפועל תל אביב היא לא 13 מיליון, היא קצת יותר, אפילו מגרד את ה-30 מלמטה, לא, אבל עדיין... לא, זה אם זה, אני מדבר תקציב שחקנים, זה לא יותר מ-13-13.5. אני מדבר על כל היתר, אני מדבר על תקציב שחקנים מ-13.5. גם אמרנו שבמשחקים מהסוג הזה... הפועל תל אביב, כן? חיזוק נקודתי פה ושם, יש להם קבוצה אפילו לחלק העליון של הטבלה.
כבר פיסרנו, הבנו משירי אל הג'ם שעסקת פלח את אזולאי להפועל תל אביב ומכבי חיפה הולכת ומתקרבת, קרובה להיות מושלמת או שכבר הושלמה למעשה. אבל עכשיו ערן זהבי, היא בניסיון להעביר את כדור העומק, המסירה חזקה מדי. יש לו לערן זהבי תכונות כל כך רבות והוא לא מביא אותן מדי ביטוי. אתה יודע, יש מאוד הפסקות, עליות, ירידות במשחק שלו. אתה לא רואה את המשחק שלו שוטף כל הזמן בתנועה שהוא בא לקבל את הכדור. הוא הרבה דקות מטייל במגרד, במקום להיות בתנועה ולקבל את הכדורים, להיות יותר אפקטיבי במשחק, הוא מאוד פושר. הפועל תל אביב מנסה להשתחרר מהלחץ שמכבי מפעילה עליה בחלק המגרש שלה, והנה היא מאבדת את הכדור. זהו רדי, שני שחקנים עליו, רדי שומר על הכדור, מוצא מצוין את עדן בן בסט, עדן בן בסט, ופריצה לא מצליח למצוא את השער. האם הייתה שם הכשלה של דני עמוס? הוא הלך לכדור, נקי, הוא הלך לכדור. אפשר לראות את זה בעילום חוזר. כדור גדול, כדור גדול של רדי, לכדור, לכדור. אין פה פנדל בשום פנים ואופן. עדן בן בסט מהחלוצים החדים והטובים שיש בכדורגל הישראלי בשנים האחרונות, חוזר לישראל אחרי עונות לא רעות בכלל בליגה הצרפתית, אבל בינתיים במכבי תל אביב הוא עדיין לא חד כמו שאנחנו מכירים אותו מהנבחרת מטולוז ורמס וטולוז. בינתיים יש שם נבדל. טולוז וברסט כמובן. יש שם הנפת דגל לנבדל. שפונגין עם הנגיעה האחרונה, כדור אדום. בנג'מין עם כדור החוץ, הוציא אותו לא טוב, אאוט עובר. בלומפילד כמעט מלא. כן. מעט מאוד מושבים פנויים אם בכלל. הקהל מכבד את הקבוצות. איך לא? רק לוי עם הכדור קדימה מקבל בחזרה. להעביר אותו טוב לשפונגין, קצת מתקשה בעצירה שלו שפונגין, אבל הוא משתלט בסופו של דבר, עד שמגיע שי אבוטבול. גם מהנותני הטון של הפועל תל אביב בעונה הנוכחית. גם על כתפיו, משקל כבד. גם ותיק מאוד, גם עליו, בדיוק. הוא עושה את זה בצורה נאמנה. יור לוי נלחץ על ידי בן בסט, לוי שומר על הכדור. לא מדייק במסירה, מיטרוביץ' עם החילוץ. עמוס לוקח את זה ורוצים לשמוע. החדש בצד האדום, שירי אלג'ר. כן, אז קודם כל הזכרת את האצטדיון שכמעט מלא, אז רק מעדכן, הגיעו לכאן לבלומפילד 11,532 אוהדים, וצריך להגיד שבסופו של דבר זה מספר מאוד מאוד יפה. הייתה דאגה לא קטנה בהפועל תל אביב בימים האחרונים. אתם יכולים לראות ששער 8 מוקצה לאוהדי מכבי, אני לא זוכרת מתי בפעם האחרונה דבר כזה קרה בדרבי שהפועל מארחת. האוהדים של הפועל לא כל כך התנפלו על הכרטיסים, אבל בסופו של דבר, כמו שאמרנו, יש כאן אווירה נהדרת. ועוד דבר בעניין המקצועי, הסידום מבקש גם מיורגן קולים וגם מרמוני קנדה למשוך קצת, לצאת קדימה יותר בהתקפה, כדי כמובן לצמצם פערים. בינתיים, תודה שירי, ראינו יציאה יפה למתפרצת של הפועל תל אביב, אותה הוביל שון מלכה. קרן, לזכות האדומים. זה מעניין לראות שלמה, מצבים נייחים.
פועל שולחת 2.5 שחקנים אל הרחבה של מכבי, ולהגנה הצהובה כמובן שאין כל קושי להגיע ראשונה אל הכדור ולהרחיק. סשה, זה לשלוח את ליאור לוי, קרלוס מפיל אותו, יש שם עבירה, הכוון רואה, קרלוס ראה שליאור לוי מהיר ממנו, הפיל אותו, וקרלוס גם יראה כרטיס צהוב, ראשון במשחק הזה. גם הוא וגם טיבי, שהם היו מעוז ההגנה של מכבי בעונה שעברה, עדיין לא הגיעו, הם עדיין לא טובים, ראינו את זה בכל המשחקים עד היום, וגם היום אני לא יכול להתאהב מהמשחק של קרלוס. גרסיה. עכשיו, פועל תל אביב שולחת 5 שחקנים אל הרחבה של ברק לוי. 7 שחקני הגנה בצהוב. האם כדי לעזור? אבוט בול עם ההגבה. קרלוס ראשון אל הכדור. איקנדה מכניס רגל. מיטרוביץ' בראש. איקנדה בנג'מין. ראית זה שההגנה של הפועל יצאה לעבר מרכז המגרש? הם יכלו לקחת את הכדור החוזר עכשיו ולעשות עוד התקפה. וזה מה שכנראה אסי דום ביקש. שון מלכה. יפה מאוד. כדור שמאלה. היו זגורי. עושה את התנועה זגורי. מסגר פעם אחת. מצרף עכשיו את בנג'מין שנמצא בנבדל. אבל הפועל מנסה, יוזמת. היא עוד מגיעה להתקפה, לא פחות ממכבי תל אביב. המשחק לגמרי התאזן, אפילו יתרון קל, קליל מאוד לטובת הפועל. אנחנו רואים שהם משחקים אחרי דקות פתיחה שדיברתי איתך שהם יהיו קשות, הם נכנסו למשחק, הם נראים טוב מאוד, הם לא פחות טובים ממכבי תל אביב, עם כל הרעש והעילה והצלצולים. רדי מקבל את הכדור, יש לו הרבה שטח, אבל המסירה שלו לא טובה. עוד איבוד כדור שלוטי. מחלקת הפצועים של מכבי תל אביב. אייבינדר, יצחקי, ניחה. גם בן רייכרד שם שהגיע מרמת השרון. ורמוט נעצר בעבירה. זגורי. מיטרוביץ'. תוציא לו כרטיס, תוציא לו כרטיס. במקום כרטיס הוא מקבל הרצאה. הרצאה מלירן ליאני. רחמן, רחמן היום. מה שחוטף שם הוא לוקה סשה. שמתושש במהירות, יש לומר. מלכה. קולין, מאבד. איבוד כדור, איזה חור. מיטרוביץ' עם המסירה קדימה, הלב ראש של זהבי. חזק מדי. זהבי לא טוב, זהבי לא טוב. לא במשחק, אנחנו לא רואים שום פעולה טובה שלו. זה מאפיין את המשחקים שלו בעונה הנוכחית, עדיין הוא לא נכנס לעונה הזאת. ביום חמישי האחרון ראינו ניצוצות. מעט מדי. התרגלנו לקורה, לטוב מאוד. אם הביתה בקורה הייתה נכנסת פנימה, מכבי באירופה. כן. אבל הוא זה שהרגיל אותנו לצפות ממנו להרבה, והוא גם מצפה מעצמו להרבה. בחצי השעה הראשונה של הדרבי הזה, כמו שאתה אומר, עדיין לא מורגש מספיק ערן זהבי. שמונה
שפונגין מול זגורי. קבי תל אביב מחממת כבר שלושה שחקני ספסל, גביע טוטו, חמישה חילופים. פאקו תהיה הזדמנות לראות עוד שחקנים, אולי כבר בהפסקה יערוך שינויים. עדיין פריצה נשלח קדימה, אבל גם הוא נבדל. מרגוליס, לוגסי, מובן הרוש, אלו שעורכים את הרגילי החימום. אז על הדשא נכון לעכשיו, כמו שאתה אומר שלמה, משחק מאוזן, לא רואים הבדלים מבחינת שמות על הספסל. גם למכבי די יתרון גדול, ברור. באמת. זיו עם כדור העומק, יש שם טעות, והכדור בורח לזהבי. כיסוי לא טוב של הגנת הפועל תל אביב. זה לא מתאים לזהבי. מזל גדול. זה לא מתאים לזהבי. זה היה צריך להיות ה-1-0. הלחץ הצהוב נמשך, אבוטבול כמעט הוא מאבד, אבל זה מגיע לברבורד שמוצא עכשיו את ליאור לוי שיכול למהר. עדיין ליאור לוי הולך לבד, הכדור מגיע לקוסלן, ופורח לו. הוא היה מופתע מהכדור שהגיע אליו. אבל אלה המצבים, הוא לא ציפה לכדור כזה. אחרת הכדור היה צריך להיות בפנים. מיטרוביץ' עם העבירה על ורמוט. מלכה. מיקנדה. תשמע, הבחור הזה הוא לא בלם מיקנדה, הוא קשר אחורי, שיחק גם הרבה בהתקפה. הפועל תל אביב הוא מתופקד כבלם, ועד עכשיו משחק בעמדה הזו עם לא מעט ביטחון, זו עמדה שהיא זרה לו. בינתיים עומד מול האתגר הלא פשוט. עכשיו שי אבוטבול. ורמוט. הפועל תל אביב מחפשת את הפרצה. רואה את האופציה לביתה, הכדור מצוין של אבוטבול, הנה מסירת הרוחב, הכדור מטייל שם, הוא מורחק. קצת יותר דיוק מצידו של ליאור לוי, וייתכן שזה היה 1-0 של הפועל תל אביב, שממשיכה לתקוף. עוד כדור מצוין, אין שם נבדל, גוזלן בתוך הרחבה, קרלוס מלכי, קרן להפועל תל אביב, ומי שחתום על שני כדורי העומק המעולים של הפועל תל אביב, שי אבוטבול. איזה חכם הבחור הזה. אתה יודע, זה מצב של 100% גול, זה איזה כדור. כדור עכשיו עולה, מורחק פעם אחת, זגורי בקצה הרחבה. סשה מנסה לסדר לעצמו מצב בעיטה, נבלם אצל ייני. עכשיו מכבי תל אביב תנסה למהר. כשטל בן חיים עם הכדור, זהבי עושה את התנועה לעומק, בן חיים מנסה להפתיע את עמוס. חוצפן. מה אמרת? חוצפן. ניסיון יומרני של טל בן חיים, כדור הולך החוצה. אני לא יודע כבר איך להתייחס למה שהברור הזה עושה במגרש. הדברים כל כך לא אחראים בקבוצה כזאת. צריכה להיות אחריות של שחקנים לדעת לעשות דברים. לא הייתה הצטרפות יוצאת דופן כאן. תרים את הראות. היו יותר שחקני הגנה להפועל תל אביב. השוער לא בדיוק היה על קו השער. השוער אבל לא היה גם כל כך מבחוץ לשער. גם נכון. זגורי. נצר בעבירה של רדי. אז מה אתה אומר, הפועל יותר טובה ממכבי או לא? נכון לעכשיו, אנחנו פה במשחק פתוח לגמרי. פתוח לגמרי, שקול לחלוטין. כן, מבחינת מצבים, הפועל תל אביב הגיע למצבים יותר מסוכנים. שוב ליאור לוי נשלח קדימה הפעם, כדור חזק מדי. בואו נראה
נראה שוב את המצבים המסוכנים אליהם הגיע הפועל תל אביב. אתה בוי בולי איזה כדור, חכם. כדור אדיר. הוא בועט לשער, אתה יודעים. בועט לשער. מה היה צריך למסור? לוי בועט את הכדור החוצה, שוב זו הפועל תל אביב, אלו הן דקות המומנטום שלה. תראה, הקהל של מכבי לא שומעים אותו, שומעים אותו, שומעים את הפועל, הפועל מודדים בהתלהבות, תראה את הפועל. זה נכון לשני היציאים, שלמה, יש כאן רעש מחריש אוזניים, גם בצהוב וגם באדום. יואב זיו עם העבירה לשון מלכם, אנחנו מזמינים אתכם להמשיך ולבחור את איש המשחק שלכם. שלחו את המילה שחקן ואת שמו למספר המופיע על המרקע. אחד מכם המסמסים, נזכה בפרסים, מתנת. סטייק אמיתי אוכלים רק בהצון. הצון, הבית של הבשרים. תגיד, זה טורנדו מצ'וכלה יותר מרונלדו? ברור, זה טורנדו. טורנדו, מזגן איכותי לחיים. אז כמה באמת עולה לעשות ביטוח רכב? וובי, משווים וקונים ביטוח. שון מלכה שוב נעצר בעבירה, שוב של קרלוס. עושה עבודה טובה שון מלכה על אגף, על אגף ימין, מאוד פעיל, יש לו קידור טוב, מהירות טובה. זה הצד המסוכן יותר של הפועל. אין לו סיומת המספיק טובה, והצד הימני הוא הרבה יותר מסוכן. שגם הפוטבול, גם גילי ורמוד, גם סאצ'ה, אני חושב שהשחקנים האלה הם השחקנים, וגם סגורי דקות טובות. אתה רואה, הפועל רוצה לא פחות ממכבי. זה ברור. רצון, הרצון צריך להיות מובן מאליו. והוא מובן מאליו, בטח במשחקים נכון כאלה. נכון מאוד, נכון מאוד. איקנדה עם הכדור שמאלה לפרנסיס בנג'מין. לא מדייק. מכבי תל אביב יכולה למהר עכשיו עם פריצה. כדור הולך לאחור למיטרוביץ'. עם מסירת העומק לעברו של זהבי, סגירה טובה של המגן השמאלי, בנג'מין. אבל מלכה מאבד, מיטרוביץ'. תראה מה עושה, תראה, תראה איפה הוא מאבד את הכדור, 20 מטר מהשאר. טל בן חיים. רדי. מיטרוביץ' עם ההקפצה פנימה. לא טוב. הקישור של מכבי תל אביב לא מתפקד בכלל. הקישור של הפועל הרבה יותר טוב, הרבה יותר טכני, הנעת הכדור יותר מסודרת, שליטה במרכז המגרש טובה יותר. יש פערים גדולים מאוד בין הקישור של מכבי להפועל, וזה מה שנותן לפועל להכתיב את הקצב, לשלוט במרכז המגרש, להניע את הכדור, לשמור על הכדור, שזה הדבר החשוב ביותר במשחק. עכשיו, שון מלכה מוציא את הפועל תל אביב קדימה. פותח, תראה איך הוא בא. מצרף עכשיו את ליאור לוי, המגן הימני. זגורי. עם כדור הרוחב, קוסטה מכניס את הרגל! נבלם שם על ידי ייני. עוד מצב טוב. או שהוא לא נבלם על ידי ייני. נגיעה האחרונה של גוזלן. מצב מצוין נוסף להפועל תל אביב. גם הוא מגיע מצד ימין של ההתקפה. סגורי מסירת הרוחב, גוזלן מכניס את הרגל סנטימטרים מהקורה. אתה יכול להגיד שייני גם מפריע לו טוב עכשיו ולא נותן לו אפשרות להגיע למצב. כן, כן, סגירה טובה של ייני, בהחלט. מן העבר השני זה אורדי, יש לו שטח, יש לו ביתה אורדי. לא רחוק, לא רחוק. אתה מבין, זה הבעיה של מכבי, שרדי צריך להיות המוציא לפועל, אתה מבין? בחייך, זה טוב פעם, אבל לא שכל פעם שהוא מקבל כדור, הוא בועט אותו לשער. דני עמוס עם כדור לא טוב. שירלי ליד הספסל של מכבי תל אביב, מה מתחדש?
פאקו רוצה הרבה יותר לחץ מכיוון מרכז השדה על מובילי הכדור של הפועל תל אביב. הוא טוען שהם אלה שמוציאים בעצמם את הפועל להתקפות, ומסתובב גם לספסל שלו וגם צועק את זה לעבר השחקנים שלו על קר הדשא. תודה, תודה. ייני עם הכדור, מגיע מדויק לטל בן חיים שמצליח לעבור שם את בנג'מין. טל בן חיים בתוך הרחבה, נופל, ליאני לידו, אומר להמשיך, ועכשיו המתפרצת של הפועל תל אביב, ארבעה מול ארבעה. הכדור אצל זגורי, מוצא עכשיו את ורמוט, יש לו שטח ורמוט, ורמוט הולך על ביתה. לא ככה. נקלם אצל קרלוס. מה צריך היה לעשות ורמוט? לא, עוד ללכת יותר ולהתקדם, היה לו שטח, עוד לתת את הכדור, לבסור, נבדל. פריצה נשלח, אבל הכדור חזק מדי, ופריצה גם היה בנבדל. טעות של גילי ורמוט פה עכשיו. צריכה לעשות יותר טוב מהכדור הזה. כך חלפו, עברו ביעף 41 דקות של משחק קצבי. אני נהנה במשחק. עם נטייה אדמדמה. נטייה ברורה אדמדמה. אבל ללא שערים. מסוכן. סגורי נלחץ, מצליח לעבור את רדי. עכשיו הבוטבול. הוא חוזר לזגורי, נתפס שם על ידי רדי, הוציא לו כרטיס. כרטיס צהוב, באיזו עבירה שנייה או שלישית של רדי, וגם הוא רואה כרטיס צהוב, צהוב שני שנשלף הערב לחובתה של מכבי תל אביב. אתה מבין, התנועה הזאת, מה עשיתי, אתה מבין? משך אותו בחולצה, ומה עשיתי? זו התעממות מובנת מאליה. מה עשיתי? התעממות מובנת. נסה לקרוץ לשופט שאולי יוותר לך. שון מלכה, מכבי תל אביב כולה מתגוננת. בחלק המגרש שלה. עכשיו ינסו קצת אולי להפעיל לחץ על איקנדה, ושולח כדור ארוך קדימה לאבוטבול. אל רדי מוציא לו את זה, ולא מדייק. איזה הרסבה במכבי, מאוד מאכזבים, מאוד מאוד. אני אמרתי את זה כל הזמן, המכבי התחילה בסערה, אבל זה נגמר אחרי 10 דקות, כפי שאני אמרתי להם. הפה נכנסו לאט לאט למשחק, והם מגלים יתרון ושליטה במרכז המגרש. נכנסים כעת אל שתי הדקות האחרונות של המחצית הראשונה לפני תוספת הזמן של יאני. אין פה סיבה להוסיף זמן. משחק רץ. משחק קצבי, משחק טוב. מיטרוביץ' עם כדור עומק, זה אבי בנבדל. הפועל ממשיכה את אותו קו שראינו בנתניה. משחקת ממש באותו הרכב, באותה שיטה, באותה... אתה רואה... זה לא שיש להם אופציות יוצאות דופן על הספסל, כן? אתה רואה שהשחקנים מאוד חדורי מוטיבציה, אתה רואה את ההתלהבות אצלהם, אתה רואה את הרצון שלהם להצליח, לשחק נגד מכבי, עם כל התקציבים הגדולים האלה, באה קבוצה צנועה, והם משחקת כדורגל לא פחות טוב, אלא יותר טוב עם מכבי תל אביב. זה יכול ברור להשתנות, מכבי יכולה לנצח, אבל זה לא אומר כלום. אני חושב שהפועל יכולה להיות גאה על מה שהיא מראה לנו פה במגרש. מחצית ראשונה טובה שלה, מחצית ראשונה שבה הפועל תל אביב הייתה משמעותית קרובה הרבה יותר מהיריבה שלה לכיבוש שער, אבל לא זכתה לעשות את זה, לפחות לא עד עכשיו. פרמוט מעביר את זה יפה לאבוטבול.
דוחף את הקבוצה קדימה, ליאור לוי פנוי בצד ימין, הוא מקבל עכשיו את הכדור, גוזלן במרכז, עדן בן בסט ינסה למנוע כאן קרן ולא יצליח. קרן להפועל תל אביב, אולי ההזדמנות האחרונה של האדומים במחצית הראשונה להגיע למשהו. דקה אחת של תוספת זמן, זה מה שמורה ליאני. הפועל תל אביב הולכת על קרן קצרה, כדור מגיע לליאור לוי, עכשיו ורמוט, קרן נוספת להפועל תל אביב. שוב ניסיון לקרן קצרה, מלכה מקביע עכשיו ברגל שמאל, גוזלן מתרומם, הכדור הזה גבוה מדי. שירן ייני, כדור ארוך קדימה שאיננו מדויק אבל הכדור חוזר אליו, נלחץ עכשיו ייני על ידי זגורי, ייני מבצע את העבירה, הפועל תל אביב ממהרת, שניות אחרונות של המחצית הראשונה, ורמוד משתחרר שם מהשמירה של יואב זיו, עכשיו מגיע רדי כדי לחסות, כדור חוזר לליאור לוי, הזדמנות אחרונה בהחלט במחצית הראשונה, האם הפועל תל אביב תצליח לייצר כאן משהו? לא. סיום המחצית הראשונה בדרבי התל אביבי הראשון של העונה בגביע הטוטו כאן בבלומפילד, הפועל תל אביב 0, מכבי תל אביב 0. התוצאה הייתה, כן, זה לוגסי נכנס על עדן בן בסט, ומי שיוצא עוד הוא רדה פריצה, שני חלוצים בחוץ, שני קשרים נכנסים במקומם, מעבה את מרכז השדה, זו הפרשנות המיידית. דיברנו על זה שלמכבי תל אביב אין את הקישור, השליטה במרכז המגרש היא של הפועל, ולכן פאקו פה מחזק את הקישור, מכניס עוד שני שחקני הגנה מובהקים באמצע המגרש, יהיה כנראה עכשיו להפועל הרבה יותר קשה להחזיק את הכדור. ערן זהבי מתופקד כחלוץ. ערן זהבי קדימה. מחצית שנייה יוצאת לדרך בבלומפילד. דיברנו על הרכב מאוד התקפי של מכבי תל אביב במחצית הראשונה, עכשיו במחצית השנייה עם שני החילופים הללו. מאוד הגנתי. בדיוק. כשערן זהבי... זה אומר שאולי הוא גם מפחד מהפועל תל אביב. יכול להיות, או שאולי הוא מכין לנו פה איזושהי הפתעה שאנחנו לא מוכנים אליה. טל בן חיים עם אוריינטציה התקפית, ערן זהבי אוריינטציה התקפית, וכל היתר צהוב. שחקנים בעלי נטייה הגנתית, אבל כמובן עם יכולות התקפיות כאלו ואחרות. האם השינויים הללו יובילו לשיפור במשחקה של מכבי תל אביב? זהבי משחק בעמדה שאני לא זוכר מתי הוא שיחק. לשים אותו כחלוץ מרכזי קדימה, 9. לא, מעבר לבינתי. מעבר להשכלתי, אני לא יודע מה הוא רוצה להשיג פה. מכבי תל אביב מנסה לצאת, כשהפועל תל אביב לוחצת אותה בחצי המגרש שלה, ושי אבוטבול מצליח לחטוף את הכדור, אבל תחת הלחץ הוא מתקשה להעביר את המסירה לשון מלכה. בנג'מין עם הכדור הארוך אל הצד השני, גם הוא לא מדויק. לוי עם הביתה, בנג'מין מקדים שם את טל בן חיים, אבל הכדור נשאר צהוב עד ששוב מגיע בנג'מין.
שהפועל תל אביב תתקשה יותר להגיע למצבים כשמרכז השדה של מכבי תל אביב מעובה כל כך, אבל איך מכבי תל אביב תצליח לייצר הזדמנויות עם כל כך מעט שחקני התקפה? מבחינת המערך אבל אין שינוי. בן חיים בצד ימין, לוגסי בצד שמאל, זהבי במרכז. לוגסי הוא לא... לוגסי הוא גם קשה, הוא גם משחק בתפקיד לא. נכון. זה לא התפקיד של לוגסי לשחק באגף שמאל. זה הרכב שאני לא מבין, אני לא מבין מאיפה הוא מביא את זה. אני לא יודע מי אמר לו את זה, מי נתן לו את, את הדברים האלה לשחקנים, אבל זה נראה לי משמש גדול, בלי שום ארגון, בלי שום סדר. אופסייד. נבדל, זהבי מול השער, זהבי! לקורה והחוצה. לי נראה שכן היה נבדל. שירני עם כדור העומק, אכן. זה נראה לי נבדל פה ברור. המצב הטוב ביותר של מכבי תל אביב. אבל דני עמוס סגר את הפינה, כדור פגע בקורה, אבל כדור גם היה הולך לשער. דני עמוס היה מגיב, הוא היה בפינה הקרובה. את גל אלברמן שמשחק מאחורנית לגמרי בקישור. ורדי נכנס למשבצת של... ורדי, כן. יותר מצד... רדי מצד ימין. איקנדה עם הכדור קדימה, אין שם אף אחד. עכשיו חטיפת הכדור של ליאור לוי, זהו ורמוט, משתחרר מהשמירה של אלברמן, ורמוט עם הכנסת הכדור לגוזלן בתוך הרחבה. שירן ייני עם עוד עבודה הגנתית מצוינת, עוצר את גוזלן, קרן להפועל תל אביב. תל אביב ממשיכה במסורת של הקרנות הקצרות, ורמוט עם ההגבהה, okay. עוד חמישה שחקנים באדום ברחבה של ברק לוי, ורמוט. כדור לא מספיק טוב, יואב זיו מרחיק. לא. עכשיו אלברמן. עם כדור עומק לזהבי, אין נבדל, זהבי מקשיט, זהבי מפספס. ערן זהבי חלוץ מרכזי, ערן זהבי מגיע תוך 6 דקות לשני מצבים מצוינים. התנועה שלו שהוא עושה היא מצוינת, והמרכז ההגנה של הפועל תל אביב לא מסתדר עם המהירות של זהבי, וזו הסיבה שהוא מגיע בקלות כזאת לשני מצבים בפתיחת המחצית השנייה. שני הבלמים מאוד לא מתואמים וכבדים, יהיה להם בעיה להפועל עם הבלמים האלה לסחק, אבל אני יודע שזאת לא תהיה ההגנה של הפועל תל אביב בדיוק. כן, שריפה לחיי כאמור, בן ואבא. עכשיו הפועל תל אביב, תנסה למהר עם בנג'מין. הולך לאחור לסשה, קולין. שון מלכה. יור לוי, עד שם טוב על הקו, אני לא מדייק במסירה. לוגסי, עכשיו זה מגיע לרדי, זה יכול להיות מסוכן. בן חיים פנוי בצד ימין, הכדור מגיע אליו. טל בן חיים. טל בן חיים מנסה לייצר בעיטה. זה נבלם. אצל בנג'מין. עכשיו רדי. אלברמן. עם הכנסת הכדור, בנג'מין נמצא שם כדי להדוף.
אלג'מין עם חילוץ הכדור, קנדה פשוט מרחיק את הכדור. אלו כתובת, מכבי תל אביב מגבירה את הלחץ במחצית השנייה. הפועל בועטת, הפועל פחות טובה בפתיחת המחצית השנייה. חשמל כאן ביצים. גם באדום, גם בצד הצהוב. עכשיו רדי. בן חיים, שפונגין עושה את התנועה, בן חיים הולך לבד! איזה יופי! איזה יופי! זה שער שמכבד משחק דרבי. טל בן חיים! 1-0 מכבי תל אביב, והעסק שם מתחמם עם דני עמוס שדוחף שם את יואב זיו, ותתפתח לנו כאן מאומה שליאני ינסה לשים לסוף. וחבל על הדברים האלה אחרי מהלך כדורגל פנטסטי של טל בן חיים. יש לדני עמוס חלק גדול בשער כן. הזה. הביתה לא הייתה חזקה, הביתה הייתה עם רגל שמאל, זה לא הרגל החזקה של בן חיים. הוא היה צריך פה להגיב לכדור הזה יותר מהר, הוא היה חייב לקפוץ יותר ולקחת את הכדור. ידיו קצרו. הוא לא מושיט יד אפילו. ידיו קצרו מלהושיע, ודני עמוס מקבל כרטיס אדום. הפועל תל אביב נשארת בעשרה שחקנים, והכל על הדחיפה שם של יואב זיו. שחקני מכבי תל אביב חגגו את השער והרצו שם מאחורי דני עמוס. עכשיו נראה את התמונה המלאה של החגיגה כאן לצידו של עמוס, והנה כאן עמוס דוחף את יואב זיו, וליאני מרחיק את שוער הפועל תל אביב על הדחיפה שם. גם השם בשער קצת, גם גורם להישאר לקבוצה שלו, להישאר עם עשרה שחקנים. חוסר אחריות. למעשה הוא גומר את המשחק עבור הפועל תל אביב. 10 דקות במחצית השנייה, והצרות באות בצרורות להפועל תל אביב. והוא גם יורד דרך מרכז המגרש, במקום ללכת מהצד, הוא יורד גם באמצע המגרש, כמו כוכב עליון. הנה עוד מבט על התקרית שם, קצת מוסתר, בינתיים גם יואב זיו מקבל שם כרטיס צהוב. יש שם שורה של שליפות, ננסה תכף לעשות סדר, נבקש עזרה גם לעשות סדר בכל הצהובים שנשלפו כאן. אפשר להיות אולי בהילוך החוזר שבן חיים דוחף את יואב זיו על דני עמוס שדוחף אותו בחזרה. בשורה התחתונה, מכבי תל אביב 1, הפועל תל אביב 0. והנה, בוא נראה את זה כאן, לא בדיוק דוחף, אבל נכנסים שם בעמוס שמגיב בדחיפה, והעסק מתחמם ומשם. הדרך לכרטיס האדום של עמוס קצרה, וכמובן שהמשחק כאן נעצר עד שהפועל תל אביב תשלוף את השוער השני שלה. הנה כאן גם הצהוב ליואב זיו. אז גם יואב זיו מקבל צהוב. והנה החילוף בהפועל תל אביב. שובל גוזלן יוצא, הוא במקומו נכנס השוער השני של הפועל תל אביב, תום אלמדון. וזה שיר את הפועל תל אביב בבעיה עצינית מאוד בחצי שעה שנותרה. 33 דקות. כמעט בלי יכולת להגיב ברמה ההתקפית. גם מוציא את החלוץ היחידי של הפועל תל אביב. את המשחק מבחינת הפועל גמור. לא היית מוציא את גוזלן? מה, זה משחק גביע. אתה מוציא את החלוץ היחידי שיש לך? מה זה נותן? אחרי הפוגה ארוכה לחגיגות, דחיפות, אדום לדני עמוס,
חוסר החיות של הבחור הזה. המשחק מחודש אחרי שער היתרון הנהדר של טל בן חיים. זה יכול לתת חלק גדול בשער הזה גם לדני עמוס. זה אבי נשלח קדימה, בינתיים הוא שם לבד מולי קנדה שסוגר אותו. תסמון את הידיים הקצרות של עמוס, כך שלמה שרף מגדיר את השער הזה, שהיה גם מהלך אישי מצוין של טל בן חיים. הוא נכנס לשער עם רגל שמאל, זה לא הרגל החזקה שלו. הוא לא הגיב, הוא לא הושיט יד אפילו. הוא קפץ עם הידיים צמודות לחזה, לא הושיט יד לכדור. אם הוא קופץ את הכדור הזה, הוא לוקח את הכדור. גם שון מלכה רואה צהוב. יצר אצל שון מלכה. טוב, זו גם יכולה להיות הזדמנות עבור מכבי תל אביב אולי לשלב עוד כוח התקפי במשחק, למרות שעם השינויים ההגנתיים לכאורה ההתקפה של מכבי תל אביב הפכה מאיימת הרבה יותר במחצית השנייה. והנה עוד כדור קרן צהוב. אני אגיד תודה רבה לדני עמוס. זה לא איום ולא שמיום. דני עמוס גמר להם את המשחק. מהרן רדי. מהרן רדי. עם כדור הקרן, הנגיחה של קרלוס. קרוב מאוד. שירלי בר דיין, מה חדש? ליד הספסל של מכבי תל אביב. ממש דקה לפני השער של טל בן חיים, בגלל שהוא הכי קרוב אולי למאמן פאקו, הוא אומר לו, אל תישאר כל הזמן על הקו, כשיש התקפות, תיכנס לכיוון המרכז, אנחנו חיזקנו את האמצע, יהיה לנו הרבה יותר קל לפרוץ את ההגנה של הפועל תל אביב. זה גם מה שהוא מבקש מגל אלברמן, להניע כדורים כמה שיותר מכיוון האמצע, הוא מזהה את החולשה של הפועל תל אביב, בעיקר את החוזק של מכבי באמצע עכשיו. שירי, בצד האדום, רוצים למזער נזקים, אני מניח. כן, צריך להגיד אבל שכמובן שגם הסידום, גם יום טוב טלס, העוזר שדום מאוד מאוד להבוא את ההתנהגות הזאת של דני עמוס. מבחינתם מדבר בחוסר אחריות, אבל לא יכולתם לראות שאתם יודעים שהם יצאו מדעתם. ישר דיברו עם תום אלמדון, כמה תדרוכים אחרונים, יום טוב טלס אמר לו, לך תראה למה אתה בהפועל תל אביב, והכניסו אותו לשער. תודה רבה שירי. לוגסי עם הכנסת הכדור לברוש של זהבי, קנדה סוגר אותו. כדור בורח למיטרוביץ', פועל תל אביב, כולה מתכוננת. פועל תל אביב, איבדה את הריכוז, איבדה את המשחק, ההשפעה הזאת של ההרחקה בשער הזה, פגעו קשה מאוד בפועל תל אביב. עכשיו כמה דקות אחרי התקרית אשאל אותך, לו אתה לירן ליאני, אתה מוציא אדום ללא היסוס על הדחיפה הזו של עמוס, או שאולי נוהג במידת הרחמים איכשהו?
שאתה אמרת לבד, יכול להיות שהייתה פה דחיפה של... כן. של רדי על יועזיף. עכשיו אולי היה להתחשב בזה. אבל יכול להיות שזה גם מהתסכול מהשעה של ספק. הוא רואה, הוא לא טיפש, הוא יודע שהוא יכל לקחת את ה... קצת יותר מאמץ, אולי הוא יכול לטפל בכדור הזה יותר טוב. הוא לקח את האשמה עליו וקצת עם העצבים שהוא היה לו מזה. הוא עשה את הדחיפה האומללה הזאת. שום פנים זה לא מצדיק. התקיים דיון סביב הכרטיס האדום הזה. ונשמע דעות לכאן ולכאן. אבל השורה התחתונה היא אחת. דני עמוס סופג שר ומגיב בצורה לא נאותה. מקבל את הכרטיס האדום מיליאני. אנחנו מזמינים אתכם להמשיך ולבחור את איש המשחק שלכם. שלחו את המילה שחקן ואת שמו למספר שמופיע על המרקע. אחד מכם מסמסים, עסקי בפרסים, מתנת. אז כמה באמת עולה לעשות ביטוח רכב? וובי, משווים וקונים ביטוח. תגיד, טורנדו מצ'וכלל יותר מרונלדו? ברור, זה טורנדו. טורנדו, מזגן איכותי לחיים. רדו, שעון לכל החיים. העבירה של בנג'מין, של איקנדה, לא אוהב את השריקה. העבירה שמה לזהבי. האם הייתה כאן עבירה? יש את דחיפה של איקנדה, כן. זה לא בכתב, במותניים הוא דחף אותו, מתחת למותניים. כן, אבל העסק מתלהט. כדור חופשי עבור מכבי תל אביב, לוגסי עם ההגבה. הישר אל הקרחת המבריקה של שי אבוטבול. רדי, עושה לשלוח את זהבי. שם מבצע את העבירה על קולין, וגם זהבי עם צהוב על התיקול הזה. בשבת משחקי רבע הגמר של גביע הטוטו. כדי לא להפיל לשלב הבא, הפועל תל אביב צריכה להפסיד כאן 4-0, אז רעננה תעלה במקומה. האם התוצאה האסטרונומית הזו לא תקרה כאן? את עונש ההרחקה שלו ירצה דני עמוס בשבת ברבע הגמר, ואז הוא יוכל לשחק במשחק פתיחת העונה של הפועל תל אביב כאן בבלומפילד מול מכבי נתניה. חילוף כפול נוסף במכבי תל אביב. שירלי, אנחנו איתך. מי שיצאו יהיו ניקולה מיטרוביץ' וקרלוס גרסיה, ייכנסו לשחק במקומם גאל מרגוליס ואיתן טיבי, שעדיין לא קשיר במאת האחוזים, ופלסטרים רבים מאתרים את כתפו. כתוצאה מכך שלמה יזכה לראות את מושיקו לוגסי בשחק בעמדה שהוא כל כך אוהב, קצת יותר מאחורה. תודה רבה. כמובן, מה שאמרתי על עמוס, שיוכל לשחק או לא יוכל לשחק בשבת במשחק פתיחת העונה, כל זה תלוי כמובן אם יזומן לוועדת משמעת או לא. אבל בהנחה שזאת תהיה הרחקה סטנדרטית למשחק אחד, הוא צפוי לרצות אותה בשבת אם הפועל תל אביב אכן תעפי. ויש גם גומלין של רבע הגמר ביום שלישי הבא. דני עמוס יפתח את הליגה עם הפועל תל אביב.
זה היה קצת מסורבל, אבל בסופו של דבר הגענו לחקר האמת, ותודה לאנשים העיקריים שסייעו לנו במאמץ החשוב הזה. בינתיים מאז השער, משחק דאח עד מאוד, הרבה עבירות, הרבה עצבים. במחצית הראשונה ראינו את ההיבט החיובי של היצרים הרבים של הדרבי. עכשיו אלה עצבים מסוג אחר. הנה גם חילוף נוסף, שני בהפועל תל אביב. שון מלכה יוצא, שירי על הג'ם, אנחנו איתך. כן, אז הסיטון ודאי לא אמרנו אש לגבי המשחק הזה, נכניס כעת את סגיב יחזקאל כמובן לכבוד ההתקפה. מאמין שהקבוצה שלו עוד יכולה לחזור לתת כאן שער, אולי לתת עם תוצאת טקו. מעבר לכך, הבטחתי לכם עדכון לגבי שלומי אזולאי וסארי פלח. אז צריך להגיד שהשניים סיכמו את כל התנאים שלהם מוקדם יותר היום. ממש לפני כחצי שעה הם קיבלו את טיוטות החוזים שלהם, עוברים על כל הפרטים האחרונים, כולל האותיות הקטנות. יכול מאוד להיות שהם יחתמו כבר הערב אם הם יספיקו, אם לא, זה יקרה בימים הקרובים. תודה רבה, שירי. אז יש שחקן התקפה עכשיו להפועל תל אביב, מה שנקרא חלוץ מובהק. רצה לעשות את זה מזמן. בחור צעיר, סגיב יחזקאל, שחקן נבחרת הנוער. בינתיים טעות שם של ברק לוי. אבל הכדור של סשה חלש מדי, לוי מצליח להגיב בזמן או לתקן. שבעים דקות של דרבי לוהט. עכשיו מרגוליס יצר בעבירה. איקנדה, בטוח שהוא עשה כאן גליץ' נקי והוציא את הכדור לקרן. מרגוליס משחק מצד ימין, בן חיים עבר שמאלה. זהב נשאר באמצע. מרגוליס בקריצה, לא בטוח, הוא הולך לכדור. לא היה פה כלום, לא היה פה. לא יודע, ליאני גם עדיף לא לשכוח את המשחק הזה. שיפוט שלו לגמרי לא מוצא חן בעיניי. הרבה מאוד טעויות, הרבה שחקנים לא מקבלים את ההחלטות שלו, מניפים ידיים לעברו, ניגשים אליו יותר מדי. בוא נראה לא את הכדור החופשי הזה של רדי. הרבה שחקנים בצהוב בתוך הרחבה של אלמדור. רדי עם תרגיל מעניין. עכשיו יואב סיב מרחוק, אלמדון לוקח. גיל יפה של מכבי תל אביב, בעיטה פחות טובה כאן על מדון עם העצירה הראשונה שלו. איך היינו אומרים בשכונה, כדור טוב לפוזה. הייתה פוזה מרשימה. סגיב יחזקאל משאיר את זה בעקב לבנג'מין. ורמוט. האם הפועל תל אביב תצליח למצוא את הפרצה? הנה הכנסת הכדור של אבוטבול. סגירה טובה של ייני. עכשיו מכבי יכולה למהר עם לוגסי, ששולח את טל בן חיים לבד מול ההגנה האדומה. יכול להיות טוב. לא יכול להמשיך. סופק שם מכה. הוא מותח תוך כדי הניסיון להגיע אל הכדור. המשחק נעצר פעם נוספת. שירלי, מה את מספרת לנו?
ברק בדה שייכנס עכשיו במקומו של טאב בן חיים שמותח את השריר, ודיברנו איתכם במחצית הראשונה על זה שהמאמן מסתובב לעבר הספסל ומסביר להם, אז במחצית השנייה הוא אפילו משכלל את זה, מזיז את השחקנים על הספסל ואומר לומרי בן ארוש וקרלוס גרסיה, שני שחקני הגנה לשבת אחד יד השני, מראה להם מה קורה בהגנה של מכבי תל אביב ואומר להם איך הכל צריך להיראות, וכדי שהכל גם יהיה ברור הוא אפילו אומר לקרלוס גרסיה תסביר לו עוד קצת. אז עומרי בן ארוש עדיין שומע הסברים מקרלוס גרסיה על איך הגנה צריכה להיראות, ובכלל אני יכולה להגיד לכם שאם היו כאלה שדיברו על זה שאוסקר קצת חסר חיים, אז פאקו ההפך הגמור מכך. מרתק, שירלי, תודה. האיש מאוד מאוד אקטיבי על הקווים, מדבר הרבה. ואמרנו, תיאורטיקן גדול של המשחק. עכשיו בנג'מין. וזאת תהיה קרן להפועל תל אביב. וחיסרון מספרי, ועם כלים מוגבלים, מצבים נייחים הם יכולים להפוך לנשק קטלני, או אולי לנשק הבלעדי והיחיד. וטל בן חיים מסיים את חלקו בהתמודדות. קובע שער היתרון של מכבי תל אביב. ראינו אותו מותח לפני מספר דקות, ומי שייכנס הוא אולי מי שאפשר להגדיר אותו ככוח ההתקפי המשמעותי ביותר של מכבי תל אביב עד כה, ברק בדש. והנה עוד מבט על השער של בן חיים שלא בטוח. בדש נכנס לרבע השעה האחרונה. סשה יגביע את כדור הקרן. כל שחקני מכבי תל אביב ברחבה פרט לערן זהבי. ייני מתרומם מעל כולם, הבוטבול נבלם אצל רדי, ועכשיו מרגוליס נסה לשלוח את זהבי. קולין סוגר אותו. ללא כתובת. סשה משתלט, מוצא עכשיו את ורמוט. זגורי עושה את התנועה, זגורי מקבל בתוך הרחבה, זגורי! ירידה מצוינת של ברק לוי. אמרתי לך שהוא צריך להיות השוער של מכבי. זו הייתה ההזדמנות הטובה ביותר של הפועל תל אביב מאז ספיגת השער. ורמוט עם עוד הכנסת כדור. בדש עוזר בפעילות ההגנתית ומרחיק. קולין מול זהבי שיוצר את ליאור לוי בעבירה. ואף שריקה של ליאני הם לא מקבלים. ולזהבי גם יש צהוב? אפשר לצפות לאיזושהי מתינות מסוימת בתגובות. והנה המבט, עוד מבט על ההתקפה הנהדרת הזו. איזה כדור מחוץ לו. גם הביתה טובה, אף הפישור לפי דעתי צריך לבנות לפינה רחוקה. שער חשוף, פינה רחוקה על הארץ, הכדור שוכב. אז זגורי לא קיבל טוב את הביתה הזו. שי אבוטבול, ליד הכדור החופשי של הפועל תל אביב. ורמוט שם, יחזקאל, גם זגורי, הכדור עולה, יחזקאל מתרומם, נעצר פעם אחת, לוגסי מוסיף הרחקה, עכשיו רדי. זה רושם שבדקות האחרונות הפועל תל אביב מצליחה להרים ראש אחרי השער והאדום. משחקת בחמש דקות האחרונות לא רע. קשה לה. אבל קשה לה עם 11, על אחד כמה עם 10. ליאור לוי מאבד את זה ליואב זיו. הוא הולך לזהבי, בדש במרכז. זהבי עם כדור הרוחב, מרגוליס! יפה מאוד,
גם פאקו מוחק כפיים, הריע להתקפה יפה של מכבי תל אביב. הגול הזה יצא להוריד את הגוף ולבוא את הכדור לשער. לא, כי הוא לא... תום אלמדון, לוקח זמן, אה? לא יצא לעשות שום מאמץ מיוחד. חוץ מפוזה אחת יפה. לקח כדור ענק. בסדר, עדיין נאלץ למתוח את עברה. אבל בסך הכל... עבודה יפה. עבודה יפה של סגיב יחזקאל, שנלחם על הכדור ומסדר קרן לקבוצה שלו. הפועל תל אביב, הקהל של הפועל, והקהל שלה אוהב את זה. זגורי נאבק שם, אבל הוא מאבד. העבירה של קולין על זהבי. או, איזו טעות של ייני. מה עושה עכשיו סגיב יחזקאל לבד מול ההגנה, יחזקאל? נבלם. שירן ייני, היה לו משחק מצוין עד עכשיו. עם טעות, לא אופיינית. שני מצבים טובים מאוד להפועל. עוד עבירה. בקלות לעשות פה את האחד-אחד. לוגסי בועט את הכדור בעצבים, אז יהיה עוד כרטיס צהוב. צהוב חמישי, אני חושש שאיבדתי את ספירת הצהובים ומשחק עם המון שליפות מצידו של ליאני, אבל משחק מורכב לשיפוט, בכל זאת דרבי, גם בגביע הטוטו לוהט. הנה הכדור החופשי של הפועל תל אביב, רדי ראשון. קנדה נמצא שם כדי לעצור, ועכשיו ההזדמנות. על הכדור בורח שם לזגורי. שפונגין מרחיק. שובי קנדה, משחק טוב לניגרי שאיננו בלם בדרך כלל. יחזקאל שולח את זגורי ונבדק. אבל מרגע שסגיב נכנס למשחק, יש קצת התקפה לפוטל, קודם לא היה לה כלום. אבוטבול עם העבירה על יואב זיו. חילוף נוסף בהפועל תל אביב, שירי. כן, מוחמד אבו אליג'ה ייכנס במקומו של יור לוי, ייכנס בדיוק לאותה עמדה, לעמדת המגן הימני, וצריך להגיד שאסי דום מאוד לא מרוצה מליור לוי במשחק הזה, גם לאורך המחצית השנייה, גם לאורך המחצית הראשונה, כל הזמן העיר לו טען שהוא לא מרוכז, שהוא מטייל על המגרש, מאוד לא אהב את המשחק שלו הערב. ואם אתם זוכרים, במשחק הקודם מול מכבי נתניה, משהו כמו 10 דקות אחרי שמוחמד אבו אליג'ה נכנס למגרש, הגיע שער של שובל גוזלן בישול שלו, אז אולי הסידום מקווה שגם הפעם הוא יבשל לו איזה שער. זוכרים היטב, תודה שירי. כן, משחק נגד נתניה הוא בישל שער. אבו אליג'ה שחקן נבחרת הנוער, אייל ברקוביץ' אומר עליו שזה המגן הימני הבא של נבחרת ישראל. מאוד מאמין בבחור הצעיר. אין שם נבדל, רדי נשלח, אלמדון יוצא ומקדים אותו. ראינו קצת ניצוצות מהילד הזה בגביע הטוטו בנתניה, הוא באמת גילה יכולת לא רעה לחלוטין. פעם תורו של זגורי לבצע עבירה. או לפחות כך ליאני פוסק למגינת ליבו של זגורי. Go!
שפונגן מחזיר את זה לאחור, טיבי לברק לוי, עכשיו יעיני, אלברמן עם הרבה שטח, מוצא עכשיו את בדש בנבדל. זהבי, עם עוד עבירה. אנחנו מזמינים אתכם להמשיך ולבחור את איש המשחק, שילחו את המילה שחקן ואת שמו למספר שמופיע על המרקע, אחד מכם המסמסים יזכה בפרסים מתנת. רדו, שעון לכל החיים. Quantum, a new fragrance for men by Titanium. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. אתה לא פותח לו. סוכן. מיקנדה נלחץ על ידי בדש, על מדון, מרחיק. מכבי תל אביב צריכה להגיד תודה רבה לדני עמוס, גם על ההרחקה, גם על השער שהוא ספג. אם היה אדום, אבל את השער בטוח. מכבי תל אביב הולכת ומתקרבת לעבר הניצחון, אבל לא ביכולת שאמורה למלא אותה התלהבות. אבל כאן אתה יודע שלמה, היוקרה מעל הכל בסופו של דבר. אבל אל לנו לגמור את המשחק הזה, יש עוד 5 דקות ואני מעריך שתהיה כאן תוספת. אופה, מכובדת מאוד, אלברמן עם עבירה. כשכבר אין לו כרטיסים צהובים להוציא לליאני. זה כרטיס צהוב, הוא הלך בכוונה לפגוע בשחקן. בנג'מין. חזקל מוצא עכשיו את זגורי, שעובר שם טוב פעם אחת, עדיין זגורי עם הכדור, אין איתו אף אחד, זגורי בתוך הרבה, זגורי נופל. וחזקל נאבק ומצליח לגנוב את הכדור בחזרה. שוב יחזקל, שומר יפה מאוד על הכדור יחזקל. מה אתה עושה? ניסה אולי להסיק. עשה פעולה יפה ו... קלקל. בוא נראה את זגורי, האם יש כאן הכשלה? לא, לא. וזה היה אקורד הסיום של ישראל זגורי במשחק הזה. הגיע למצב טוב, מצב של פיגור, ונעצר אצל ברק לוי. ישראל זגורי בחוץ, רמזי ספורי בפנים. טיבי עם הכדור הארוך לרדי, לא מדויק. דקות אחרונות לפני תוספת. מיקנדה מחזיר את זה לאלמדון. מיקנדה מקבל בחזרה. כדור לא טוב שלו, בדש, היה בנבדל.
עושה טוב טוב טוב, מקלקל עם איבוד כזה שעוד רגע מקבל צ'ארטים את זה. עכשיו יחזקאל נשלח קדימה על ידי אבוטבול, ייני מתערב, רדי, בדש עושה להכניס את הכדור אבל זה חוזר אליו, אלברמן, יואב זיו, נבדל של זהבי, ורמוט ניסה ללכת לבד, נעצר אצל טיבי, עוד דקה עד לתוספת הזמן שתהיה מפוארת, אפשר להאריך. עכשיו ספורי, מגיע תואר ראשונה בכדור, גם הוא שחקן נבחרת הנוער, ספורי עם הנגיעה האחרונה, עמד עומר פדידה ייכנס בהפועל תל אביב. קולין עם חילוץ טוב, מוצא עכשיו את ורמוט, קולין מצטרף לעזרת ההתקפה, ארבעה מול שלושה, ורמוט, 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 לא מוצא את הרשת. או, כמה שזה היה קרוב לשוויון דרמטי במיוחד. גילי ורמוט יכול היה למסור, העדיף ללכת לבד, לקחת אחריות, אבל הכדור בורח החוצה. קרוב מאוד. אם הכדור הולך למסגרת לשער. כן. וזה אקורד הסיום של גילי ורמוט במשחק הזה. היה לו משחק טוב. תופס את הראש, עדיין מאוכזב מההחמצה האחרונה. במקומו נכנס עומר פדידה. שש דקות תוספת זמן. כן, שש דקות מוסיף ליאני. מובן וברור לאור ההפסקות המרובות וחילופי השוערים וכולי שהיו כאן. וזה המשחק שבא ללמד טוב את ורמוט כמה אחריות יש לו על גבול אם אין אני לי מי לי. הקרוב מאוד, הביתה שלו. הביתה שלו הייתה מצוינת. החטיאה במעט מאוד נכון. את השער. סגיב יחזקאל, גם הוא עם כרטיס צהוב. היציאה של גילי. כל פעם שכדור אצלו הרגשת שקורה משהו במגרש. שחקן, חבל שאין על ידו עוד שחקן ברמה הזאת. אני חושב שבכושר הזה, הנוכחות שלו, ביכולת שלו, בהחלט מוטט לאלי גוטמן שהוא חייב להיות בין ה-11 של נבחרת ישראל. הצטיין במשחק הרשמי האחרון, לפחות היה בין המצטיינים במשחק הרשמי האחרון, היה מעולה נגד הונדורס. גם היום הוא היה מצוין. שתי דקות מתוך השש, כמעט מאחורינו, בדש מבצע את העבירה. אלי קנדה. יחזקאל עם הנגיחה לאחור, ספורי מול שפונגין. כדור יהיה של הפועל תל אביב. חזקאל רצה לקבל קרן, הנגיעה האחרונה שלו, למרות שהוא מנסה לתקן שם את ליאני, זה לא יעזור.
לוגסי הצליח לשמור על כדור צהוב. לדעתי תוצאה של טקו הייתה יותר משקפת את המשחק, אני תסכים איתי. בלי ספק, ואני חושב ש... גם במחצית השנייה המצבים שהפועל הגיעו טובים יותר היום מאשר מכבי. כשמה שבעיקר עשוי אולי טיפה, או אמור להחזב טיפה מבחינתה של מכבי תל אביב, דווקא מול 10 שחקנים, היו 10 דקות של מומנטום, ואז הפועל שוב השתלטה על המגרש כשהיא בחיסרון. אבל אולי עכשיו... לא. זה מרגוליס, נו באמת. היה דווקא זה אבי. לא, סליחה. עכשיו מרגוליס מול בנג'מין. אבל מרגוליס מבצע את העבירה. ארבע דקות של תוספת זמן מאחורינו, נותרו עוד שתיים. כנראה שבשתי הדקות האלו שנותרו, הפועל לא תצליח להתקיע. אני אמרתי לך שמרגע שדמי עמוס יצא וכל השאר הזה, הפועל תוששה אחרי 10 דקות, אבל זה כבר היה מאוחר מדי. בסך הכל, מכבי לא יכולה לשמוח עם הניצחון הזה, היא רחוקה מהיכולת ש... התרגלנו לראות את הקבוצה הזאת במהלך השנה האחרונה, אבל אתה יודע מה, איך אמרת, יש הרבה אמוציות, הרבה הרגשות במשחקי הדרבי. ניתן להם קצת הנחה, אבל לא יותר מזה. תשמע, אתה יודע, יש פה גם בדיוק מתוקף האמוציות, יש כאן יוקרה על הפרק, ובמבחן היוקרה מכבי תל אביב מנצחת, מבחן התוצאה גם, כמובן שיש הרבה מאוד עבודה מעבר. אני חושב שהמאמן שלה יודע את זה טוב מכולם, גם הקהל, לא פרייר, אבל איך אומרים? יש איזו קלישה חביבה במיוחד שהכי טוב לתקן אחרי ניצחון. פחות מדקה, ברק לוי נלחץ, אבל מצליח לייצר את הביתה. 30 שניות אחרונות. אתה רואה את מכבי תל אביב מנצחת את המשחק הזה. אני מחפש פה שחקן מצטיין חוץ מברק. אני לא רואה אף שחקן שאני יכול להגיד, אתה יודע מה, היה טוב. כובש השער אולי. מה עשה? כבשת השער. גמר את המשחק. סיום המשחק. הדרבי התל אביבי הראשון של השנה. צהוב. במבחן היוקרה ובמבחן התוצאה. מנצחת מכבי תל אביב במשחק הבכורה של פאקו. הפועל תל אביב והקהל שלה יכולים להיות מרוצים מהמחויבות ומהניסיון.